מזרחית זה נכון. זה 100 של... אחרה מייל, כיוון מערב. אלפא, תחליטי למעלה. 2 שיגר. יש פגיעה. יש פגיעה מ2, המטרה הופלה. לא נפלה. 4 שיגר על המטרה המזרחית ביותר. תל הראשון. 2 לוקח בגובה 9. 2 תהיה מתחתיך, ותפתח 2 מתחתיך ב2, 3, 1 אני ממליץ. יש פגיעה. 2 אם אתה מגע נשק. יצא לאחורי מיד... יש תוצאה. הולך לבצע. זה חיובי.